הפנימי הרבה יותר אמיתי. החיצוני, המראה החיצוני, הסגנון החיצוני, לא אומר שהוא שקר, אבל הרבה פעמים הוא לא מראה באמת האמת. הפנימיות מראה משהו יותר אמיתי. אני אפתח במשל ונצא לדרך בהרצאה. משל מאוד מפורסם, בתקופה שברוסיה לא היה אפשר לצאת, היו קומוניסטים, לא היה דבר כזה לצאת, כל מי שהיה רוצה לצאת ברוסיה זה היה נחשב של בגידה במולדת וכו' וכו'. אחד היהודים רצה לצאת. הוא רק הגיש בקשה לשר ההגירה, פיטרו אותו מהעבודה, חקירות, טרטורים, הלך לכל החקירות והוא מסביר להם, תקשיבו, אני קומוניסט, אני אוהב את רוסיה, אני כמוכם, אני חלק ממכם, רק מה אני אעשה? המשפחה בישראל, שכנע, נס גלוי, קיבל אישור יציאה. הוא אומר, לך תדע, הקומוניסטים האלה לא חייבים לאף אחד כלום, יכולים להתהפך תוך יומיים. אני צריך להראות להם נאמנות. מה הוא עשה? בנה פסל של לנין, מראשי הקומוניסטים, גובה 2 מטר. שם לו גלגלים, כל יום מסתובב בפסל. אמרו לו, מה זה? הוא אומר, אני והקומוניסטים ביחד. ככה בקיצור מסתובב, אנשים התרגלו משוגע, מסתובב עם זה, הגיע היום שהוא יוצא ברוסיה. הוא לוקח איתו את הפסל למטוס. הוא בא לעלות למטוס. המחוי שאל אותו, אדוני, מה זה? הוא אומר לו, לא שואלים מה זה, שואלים מי זה. הוא אומר לו, אז אני שואל אותך מי זה. הוא אומר לו, אתה לא רואה איזה לנין, מה אתה שואל? הוא אומר, כן, מה אתה עושה עם זה? הוא אומר, בוא נגיד לך את האמת. גדלתי ברוסיה, אני קומוניסט, אני אוהב אתכם, אני חלק ממכם, אני ממש חלק מהנשמה שלי. רק אני הולך לישראל בשביל המשפחה. אני מפחד לשכוח את כל מה שקיבלתי כאן, לוקח אותו איתי. הקומוניסטים מאוד אהבו את התשובה, כולם מחאו לו כפיים. יורד בשדה תעופה בישראל, כמובן עם הפסל, שואל אותו המוחס מה זה, אומר לו, לא שואלים מה זה, שואלים מי זה. אומר לו, אז מי זה? אומר לו, מה אתה שואל? אתה לא רואה שזה לנין? אומר לו, אני רואה, מה אתה עושה עם זה? אומר לו, האמת, כאן אני משוחרר, אני יכול לדבר חופשי. גדלתי אצל הקומוניסטים, סבלתי מהם, שניתי אותם, כל היום הייתי עומד בבית, מקלל אותם. באתי לישראל, לא ידעתי מי לקלל, הבאתי אותו לקלל אותו. הישראלים מאוד אהבו את התשובה, כולם מחאו כפיים, כי תמיד חפשים את מי שיהיה את מי לקלל, לכן עושים בחירות כל חודשיים. בקיצור, הוא פוגש את כל המשפחה, הוא שם את הפסל באמצע השולחן. הנכד שלו שואל אותו, סבא, מי זה? הוא אומר לו, לא שואלים מי זה, שואלים מה זה. הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר, תקשיב טוב, זה 30 קילו זהב שציפיתי בקצת חרס, והרווחתי גם מהמכס ברוסיה וגם מהמכס בישראל. לפעמים בחיים רואים את החיצוני, והחיצוני הוא שקר, הפנימי הוא אמת. אני רוצה לפתוח את דברי תורה היום, את השיחה, את ההרצאה, בכמה שאלות. שאלה ראשונה, אנחנו עומדים בעזרת השם בדרך למעמד הר סיני. מחפים, מצפים, סופרים, רוצים להגיע למעמד הר סיני. מעמד הר סיני קרה דבר שלא קרה ממות עולם, וכנראה לא יקרה. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מתגלה לעולם, ואומר, אנוכי השם אלוקיך. זה דבר מאורע חסר תקדים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני האלוקים. חס ושלום על ההתגשמות, על המילים לא מספיק מדוקנות, אבל כי בכל הקדוש ברוך הוא מראה לנו מי הוא. שאדם רוצה לכתוב רזומה, שאדם נותן כרטיס ביקור, מה הוא רושם שם? את הדברים הגדולים או הקטנים, מה הוא מוסר שם? את הגדולים, לא את הקטנים. לכאורה אם הקדוש ברוך הוא מתגלה לעולם, אנוכי השם אלוקיך, שהוצאתיך, שבראתי את העולם, הרבה יותר גדול או לא הרבה יותר גדול? מה זה יציאת מצרים? אנוכי השם אלוקיך, שבראתי את העולם. אנוכי השם אלוקיך, שבלעדיי אתה לא יכול לחיות, אני יכול לעצור את כל העולם בשנייה. זה הרבה יותר גדול מיציאת מצרים. זה כמו, תארו לעצמכם, עומד אבא מול הילד שלו בגיל 10, בארץ זה לא קורה רק בחוץ לארץ, כי בארץ כולם ילדים טובים, אבל בחוץ לארץ יש לפעמים כאלה קצת חצופים. אבא אומר לו משהו, אומר לו, מי אתה שתגיד לי מה לעשות? לא מכירים את זה, כי בארץ אין דברים כאלה. אז הוא אומר לו, מה פירוש מי אני? אני אבא שלך. הוא אומר לו, מה זה אומר שאתה אבא שלי? אז באמת, מה זה אומר? אני אבא שלך, הכל בזכותי, הרבה יותר עמוק, נכון? אתה רוצה לך מה אבא אומר לו, אתה יודע מה זה אומר שאני אבא שלך? שהיית בכיתה ב' שילדים רצו להרביץ לך, שאמרתי עליך. מה זה? זה קטן, זה אבא? הקדוש ברוך הוא בא לעם ישראל, אני אלוקים שבראתי את העולם, שכל העולם חי בזכותי, הרבה יותר עמוק מאנוכי השם אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. וזה משהו קטן לבורא עולם. למה הוא נתן את הדבר הזה? שאלה שנייה, תראו לעצמכם שהייתי אומר לכם, בואו נדבר על נס פורים, אבל בתנאי אחד,
כל מה שנדבר, לא להזכיר לא את מרדכי ולא את אסתר. אפשר לדבר ככה על פורים בלי מרדכי ואסתר? כל הנס פורים זה מרדכי ואסתר, אי אפשר להוציא אותם מהנס של פורים. תארו לעצמכם שאני אגיד לכם, בואו נדבר על יציאת מצרים בלי משה רבנו. הגיוני או לא הגיוני? אבל ציבור יקר, זה מה שעשינו לפני כמה שבועות. מסדר ההגדה, כנראה רבי עקיבא או אנשי כנסת הגדולה, הוא סידר את ההגדה. ותבדקו מההגדה שזה סיפור יציאת מצרים, מהלחמניה עד סוף ההגדה, שיר השירים, אחד מי יודע, הכל, כל ההגדה. משה רבנו מוזכר שמה או לא מוזכר שמה? יציאת מצרים בלי משה רבנו? ושאלה שלישית, לכאורה אם אתם שמתם לב, כל יום טוב הוא מאוד חשוב. יום טוב של סוכות עושים שהחיינו, והלל שלם, נכון? שמיני עצרת, שמחת תורה, עושים שהחיינו והלל שלם. חג השבועות שהחיינו והלל שלם. חג פסח שהחיינו והלל שלם. יום טוב אחד חסר. שביעי של פסח אין שהחיינו, אין הלל שלם, זה משהו חסר. מה זה, רק סיום כזה? זה יום טוב, אנחנו לא עושים מלאכה. איפה נעלם ההלל שהחיינו? איפה זה נמצא? בואו נצא לדרך וננסה לראות את העומק של הדברים והפנימיות של הדברים. ציבור יקר, כשאנחנו ישבנו בליל הסדר, אנחנו אמרנו, אנחנו והקדוש ברוך הוא אחד, אפילו בלי משה רבנו, ואני אסביר מה הכוונה. זה דרגה שאתה יכול בחיים לראות, כביכול, הנה, אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה, שהתחילה בשמחת תורה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזיר את כל החטופים בריאים, ישמור על כל החיילים שיחזרו בריאים ושלמים, וכל הפצועים שיהיו בריאים, שיש עוד גדולות לעם ישראל. עכשיו, אני לא נכנס לכל העניינים ולא זה, אבל באמת, בראייה שטחית, אפשר להגיד מחבלים וזה, בראייה טיפה יותר עמוקה. זה לא מחבלים. מי הם בכלל? זה כלבים שהקדוש ברוך הוא שלח לנשוך אותנו. נכון או לא? הרי אם הקדוש ברוך הוא לא נותן את האוקיי כביכול, כמובן, הכל הקדוש ברוך הוא מקלגלים חובה על ידי חייו. אבל בסוף, זה רצון השם מה שקרה כאן. וגם ההצלחה שלנו, ההצלחה או חס ושלום מי הצלחה? זה עוד פעם הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים בעיניים את החומר, אבל זה הרבה יותר עמוק. אני אשתף אתכם קצת, אני אשתף במשהו קטן. אני בדרך כלל בארגוני התשובה, ערכים, לב לאחים, המון ארגוני התשובה. ברוך השם, היומן שלי בערבים תפוס, קדימה, תמיד. ושמחת תורה, התחילה המלחמה. מי שזוכר את התחלת המלחמה, אתם זוכרים איך זה נראה החודש הראשון? אנשים לא יצאו מהבית. אחרי שהתחילה המלחמה, קיבלתי הודעות, טלפונים, כל ההרצאות מבודלות. אנשים לא באים, אף אחד לא מוכן לבוא, אפילו אנשים בקושי היום מתפללים והולכים הבית, זהו. לא היה מי יודע מה ההרצאות, אין לי את הזכויות. אז אני רואה ברוך השם בכולל, בערבים הייתי בבית. יומיים שאני בבית, מתקשרים אליי מאיזה ארגון, הוא תקשיב, מלחמה, כולם מתנדבים, בוא תתנדב. אז מה אתם רוצים לעשות איתי? לא יודע מי נשאין להם עליי. אמרו לי, אתה מדבר בציבור, אתה מוסר שיעורים, מוסר הרצאות, בוא, אמרתי, איפה אתם רוצים לשלוח אותי? שלחו אותי למשך שבוע, השם ירחם, לבתי אבלים. בתחילת המלחמה היה כמויות של בתי אבלים, השם ישמור ויציל, באזור הדרום, בכל הארץ, והסתובבתי, יש לי משם תובנות, לא יודע אם נספיק לדבר עליהם. אחרי שבוע ככה שבתי אבלים, שזה קורע את הלב, מתיש, ממש, בלי אמונה אי אפשר לשרוד שם דקה אחת. מתקשר גם ארגון ערכים, ארגונים אחרים, אמרו, תקשיב, בוא נעשה הרצאות, אמרתי, בשמחה. אבל אין אנשים. אמרו לו, אנחנו נלך לאנשים. אמרתי, מה, ניתן הרצאות בבתים? אמרו לו, בוא נלך לבתי מלון של המפונים. ואז התחילו לשלוח אותנו לבתי מלון, הם לא הזמינו אותנו. אבל כל הבתי מלון, מי שיודע, היה מלא בכל הארץ. מהדרום, מהצפון. אמרו, בוא נלך, ניכנס ללובי, נתחיל לדבר. מי שרוצה להקשיב, יקשיב. ננסה למסור בשיעורים. התחלתי להסתובב בבתי מלון שמפונים, חוץ מאילת שלא הלכתי, אבל מים המלח, טבריה בכל הארץ, חדרה, ירושלים, חיפה, בכל מקום איפה שיש בתי מלון היו אנשים. ופגשתי אנשים מהעוטף, מהמקומות שהמחבלים הסתובבו, לא עכשיו 5 חודשים אחרי. פגשתי אותם שבוע אחרי, שבועיים אחרי. עוד הפחד היה בעיניים. אנשים שראו מחבלים ממש ליד הבית שלהם. אנשים שכדורים הסתובבו להם סביב הראש. ואתה שומע סיפורים, ואני אומר לכם את האמת. האסון נורא והיום, וקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל. אבל הניסים של ההצלה הרבה יותר גדולים לדעתי. שמישהו ירכז ספר, זה יהיה ספר אף קרס.
אני אתן דוגמה. הגעתי לאחד הבתי מלון, ומי שיודע בשדרות, המחבלים לא הסתובבו בכל שדרות. שדרות יחסית גדולה. הם הסתובבו במקומות מסוימים. בבית מלון זה מפונים שכונה שלמה, שהמחבלים הסתובבו שם בכבישים שלהם. עכשיו תבינו, שבועיים אחרי לאנשים אין סבלנות. ההרצאות שם היו קצרות, אולי חצי שעה מקסימום. דיברנו יותר על נשמות ועל איסורים ועל מתים. זה מה שעניין את האנשים, כולם היו בצער. אבל יותר מה שעשיתי, ישבתי עם האנשים, שיחות, לדבר, להרגיש את האנשים. ויושבים ככה, קבוצה גדולה, ישבנו איזה 50 איש, מדברים בלובי, עלה ועלדה, וכל אחד מספר, ואתה רואה את האנשים עם פחד בעיניים, אתה לא מבין, ירו לי לבית, והחלונות שלי, והממש, כל אחד מספר. ישבו שם איזה זוג בני 80, חמודים כאלה, גרים בשכונה שלהם, רגועים כאילו לא קרה כלום. אז אני רואה, כולם מספרים סיפורים. המבוגר אומר לי, תקשיב, גם לי יש סיפור. הוא יודע, תספר, הוא אומר לו, אשתי תספר לך. אשתו אומר, אתה תספרי, אומרת לו, הוא יספר. הוא אומרת לו, לא, אתה תספר, הוא יספר. בסוף מי סיפר, מה אתם אומרים? היא סיפרה, ודאי, היא סיפרה. עכשיו הוא אומר לי, תקשיב, אתה צפית בסרטונים של המשטרה בשדרות? תראה, לא, ברוך השם אני לא צופה בסרטונים, יש לי טלפון כשר, אין לי אינטרנט בבית, אני לא צופה, וגם לא בריא לצפות, לא קשור לעניין. אני לא צופה בסרטונים. אבל שמעתי, במשטרה בשדרות, היו מחבלים. אומר לי, לא, אם היית צופה בסרטונים, הבית שלי ממש קרוב למשטרה. אבל תקשיב, אתם נראים כאן הכי רגועים, וזה אומר שהבית שלכם ספג כמויות של אש. אומרים כזה, יש לנו סיפור. אז אשתו מספרת לי, אומר, תקשיב, הם אנשים בני 80 שיאריכו ימים, כמו הסבים וההורים וכולם שיאריכו ימים בעזרת השם. מה אתם אומרים? מה הם מעדיפים יותר? לארח או להתארח? מה הם מעדיפים יותר? לארח. אל תוציא אותי מהבית. מכירים את זה? אל תוציא אותי מהבית? הם בבית שלהם, תבואו אתם. חג ראשון, באו אליהם ילדים, חול המועד באו ילדים, ראו את כל המשפחה. חג שני, אתם יודעים, מתעייפים, אמרו לבד. עכשיו, אומרת לאישה, זה לא שזה משהו יוצא דופן שהיינו לבד. הם עושים שבתות לבד, הם חוגים, הם זוג, הם לא בודדים. אנחנו עושים הכל לבד. היא אומרת, אנחנו עושים הכל לבד, והתכוונו חג שני לבד. אתם יודעים, זוג מבוגרים, כבר ב-12 בצהריים הכל מוכן. הפלטה, המחם, הכל מסודר, הכל זה. יש להם בן, הוא לא ילד קטן, הוא יותר מגיל 50 ומשהו. יש להם כמה ילדים, והוא ילד מאוד מכבד. הוא גר באיזה מושב, מרחק נסיעה משדרות 20 דקות, חצי שעה. הוא כל יום שישי, 2-3 לפני שבת, בא עושה סיבוב בבית, לראות שהכל מסודר, נשק את הידיים של ההורים והולך. כאילו כבוד של ההורים, ערב שבת הוא בא. ערב שמחת תורה, ערב שבת, ההורים עושים לבד, הוא כדרכו בא, עשה סיבוב בבית, רואה הכל מסודר. הוא בא לצאת מהבית, נשק את הידיים של ההורים, ואז הוא פונה אליהם בהזמנה של כבוד כזה. אבא ואמא, אולי בכל זאת תבוא אליי למושב, תעשו אצלי חג וזה. הוא לא. היה רעש, ראינו את כולם, מספיק, רוצים בשקט. טוב לנו, הכל מאורגן בשקט. פתאום, הבן הזה, ילד שמתנהג מה זה יפה, בדרך ארץ, התחיל להתעצבן. אומר להם, לא, אתם אצלי בחג. אבא שלו אומר לו, לא, אנחנו לא אצלך בחג. הוא אומר, אני אראה לך שאתם אצלי בחג. הוא הולך לפלטה, מוציא את הפלטה מהשקע. הוא הולך למחה, מוציא את המחה מהשקע. אבא שלו אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, כבר תראה, לוקח לו את הסירים, מעלה לאוטו. ההוא מתחיל להתווכח איתו. הוא אומר לו, מה קרה? אשתו אומרת לו, נראה לי שהוא עושה גיל ההתבגרות פעם שנייה. כאילו, בגיל 50, איך הוא מתנהג? אבא שלו אומר, נראה לי, נכנס בו שד. בקיצור, אבא שלו מתחיל להתווכח איתו. מה אתה תגיד לנו מה לעשות? אתה תגיד לנו איפה ללכת? צועק איתו, צעקות, ויכוחים וזה. נהיה מה זה מריבה. אשתו אומרת לבעל, תקשיב, הוא ילד טוב, אין לנו כזה מדהים וזה. עכשיו, לא יודעת מה קרה לו. יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת להריב איתו, ואחת שלא נסתכסך איתו. אפשרות שנייה, הוא כבר, בוא נזרום איתו לאוטו, בין כה הכל נמצא באוטו, רק אנחנו חסרים שם. אמר לעזבי, לא נתווכח, אתה יודע מה, בוא נוריד את הראש, עלו לאוטו, עשו אצלו חג. הם לא מבינים למה הם הלכו, והוא לא מבין למה הוא עשה בארץ. הבית שלהם נחרב בשמחת תורה, הם לא היו שם. תגידו, מישהו יכול לתכנן דבר כזה? רק הקדוש ברוך הוא. ותבינו, בחיצוני, מחבלים, משטרה, הכל נכון. אבל זה חיצוני, בפנימיות השם אחד ושמו אחד. לכן דרך אגב, למה בליל הסדר לא מזכירים את משה רבנו? אומר הרב עזריאל טאובר, בליל הסדר, אנחנו תכף נדבר על זה יותר, כי אנחנו בדרך למתן תורה, כי אנחנו בעצם באמצע, ודרך אגב, זה עונה על מה ששאלתי, אתם יודעים, חג פסח לא נגמר. יש חלק מהראשונים אומרים שספירת העומר זה כמו חול המועד, מכירים את זה? מביאים שכוח, מה הפירוש? לא, החג שני של פסח זה לא הסיום, כי הסיום של פסח, מתי הסיום של פסח? שבועות.
לכן החג שני של פסח הוא יותר חלש, כי אין בו הלל, כי זה לא הסוף, הסוף יהיה בשבועות. אנחנו באמצע, אבל מה היה בליל הסדר? הרב עזריאל טאובר זכר לברכה, הוא היה אומר, ליל הסדר זה כמו חדר ייחוד, אנחנו בבורא עולם. לכן קוראים את שיר השירים, אנחנו מהקדוש ברוך הוא. תראו לעצמכם חתונה. החברים של החתן, ההורים של החתן, החברות של הכלה, ההורים שלה, הכל טוב ויפה. רוקדים סביבה, מלווים אותם. כשהם נכנסים לחדר ייחוד, כשהם נכנסים לבית. האמא נכנסת איתה או לא נכנסת איתה? אוי ואבוי אם נכנסת איתה, נכון? סוגרים את הדלת, נגמר. אבל יש כאן את אמא שלך, חברות של... לא, זהו. אני והחתן לבד. אומר הרב טאובר, זה ליל הסדר. אנחנו והקדוש ברוך הוא לבד, אפילו כמו שרבנו אנחנו לא רוצים שם. ייחוד שלם שלנו והקדוש ברוך הוא. כי אנחנו בעולם שלנו, חס ושלום, לא אתם צדיקים על עצמי, מאמינים בקדוש ברוך הוא, חס ושלום עם דברים אחרים. בן אדם יש לו לחץ כלכלי, הוא אומר לך, השם יעזור והוא חושב על העבודה. נכון ככה אנשים עובדים? אדם לא עלינו יש לו בעיה רפואית, השם ישלח רפואה שלמה והפרופסור. זה השם לא, זה חס ושלום, ככה זה בלב לפעמים. מותר לנו השתדלות, אבל השאלה איפה הראש נמצא באמת? וזה האמת, עד כמה אנחנו מוקרים מתוכנו את העץ והאבן, את החוסר אמיתי, את החוסר אמת, את רק אנחנו והקדוש ברוך הוא, בלי אף אחד אחר. יש משל מפורסם, הבן איש חי כנראה, מאוד מפורסם, אתם בטח מכירים אותו, הוא מספר, תבינו מה זה, שרק הקדוש ברוך הוא ולא מאמינים חס ושלום בעץ והאבן. מספר שם על עיירה, אי שם באירופה, יהודי שחי בעניות נוראית, כל יום בקושי הוא מביא לחם הבית, אז כל יום הוא רואה את הילדים שלו רעבים, אבל איכשהו שורד את החיים. אם כל יום קשה לו, לפני פסח נהיה הרבה יותר קשה או לא נהיה הרבה יותר קשה? פסח, כולנו יודעים, צריך לפחות 3 משכורות, נכון? אין לו לחם בכלל לבית, מה הוא יעשה? עכשיו תבינו שהוא כל ערב בא, בקושי נותן לילדים שלו אוכל, הוא רואה את אשתו בוכה, את הילדים, מה יהיה עם האוכל, מה זה, ילדים, אנשים קונים בגדים, אין לנו כלום. במשל, הבן אדם נשבר, הנפש שלו נשברת, הוא אומר, לא יכול לראות את זה, אני מעדיף למות. אין לו כוח. וכמו זה אחד אמר לי, היה מישהו, היה לו מלא חובות, איפה שהוא הולך, אנשים אומרים לו, מה עם הכסף? זהו, הוא נכנס לחנות, מה עם הכסף? עולה לזה, מה עם הכסף? כל מקום שרואים אותו, מה עם החובות? לא ידע מה לעשות, הוא אומר חבר שלו, תקשיב, נמאס לראות אנשים שמבקשים ממני כסף, אני הולך לקפוץ לים, גומר סיפור. רק תעשה טובה, תעמוד, תראה שתעיד לאשתי. בסדר, הלך איתו, הוא קפץ למים, הוא אמר כמה דקות, אחרי 4 דקות הוא עולה. הוא אומר לו, מה עלית? הוא אומר לו, נעים לי שם איזה צוללה, אני גם לא נחייב כסף. יש כאלה, אין איפה לברוח. הוא אומר, תקשיב. הוא אומר לו, הוא אומר אותו אחד, אני אין לי כוח, אני זה, כביכול במשל, נמאס לו, הוא רוצה לקפוץ לנהר. הוא יוצא מהעיירה היהודית, הולך לדרך לנהר, והוא מסתובב, והוא עובר שמה, והוא פתאום עובר ליד הכנסייה. יהודים לא מעיזים להיכנס, יכולים להרוג אותם. והוא אומר, זה פתרון טוב. אני בין כה רוצה למות. במקום שאני ארוג את עצמי, שהם יהרגו אותי. אני לא אעשה, יותר טוב לי. נכנס לכנסייה. היה פתוח, ריק, הוא מסתובב בין החדרים. פתאום הוא רואה שלט, החדר של האלוהים. הוא אומר, בוא נראה את האלוהים שלהם. בהתגלות אלוהית, בוא נראה אותו. זה אלוהים של חול כמובן. של עבודה זרה, השם ירחם. הוא הולך, הוא רואה פסל ענק מזהב, הוא מתבונן בו, הוא אומר, חצי יד שלו הייתה מסדרת לי את החיים. יש כאן הרבה זהב. הוא מסתכל על הפסל, מסתכל, כמה זהב יש כאן. הוא רואה ליד הפסל מנורה ענקית מזהב. הוא אומר לעצמו, רגע, אני בין כה רוצה להתאבד. מה יצא לזה המשפחה שלי? אני אגנוב את המנורה. הם יהרגו אותי, בינתיים המשפחה יחלו בכבוד גדול. חשב מהר, הלך, הביא קאטר, לקח את המנורה ענקית מזהב, מעלה לעגלה, הולך לעיר אחרת, הגיע לצורף, התיך את זה, עשה את זה 10 בלוקים של זהב, כל בלוק של זהב עולה $100,000. שם את כולם מתחת המיטה, פרט אחד $100,000, בא לאשתו, אומר לה, החג הזה תקני מה שאת רוצה, כמה שאת רוצה. מלא בא, לא יהיה לך, לפחות יהיה לך ריאות, בסדר. העין נכנסה לאטרף של קניות, קונים. הכומר מגיע עם מאמיניו לכנסייה, והוא רואה שהמנורה לא נמצאת. הוא שואל, איפה המנורה? לא יודעים, נגנב. הוא מגיע לרב של העיר, הוא אומר, תקשיב, זה רק אתם. הוא אומר, הרב, תקשיב, אנחנו מפחדים מהצל שלנו, לא מתעסקים איתכם, נראה לך? אנחנו לא נכנסים לכנסייה, גם אסור לך מפחדים. הוא אומר לו, תקשיב, גוי לא יגנוב את האלוהים שלו, זה רק אתם.
אומר לו, הרב, אני מתחנן לך, זה לא אנחנו. איפה הרב יודע? הוא אומר לו, קודם, תקשיב, יש לך יומיים. אם המנורה לא חוזרת, כולכם גורשים מהעיר. מה הרב יעשה? אומנות אבותיו בידיו, גוזר גזירה לציבור, יומיים של צום ותענית ובכי, כולם בבית כנסת. כולם הגיעו, חוץ מאוזן אחד שלקח את המנורה, מהסיבה הפשוטה. הוא היה בשופינג, הוא בכלל לא היה בעיר. הוא לא ידע מה קורה בעיר. הם מתפללים, בוכים, אחרי יום וחצי הוא מגיע עגלה, מלאה כל טוב. הוא רואה כל העיר ריקה. הוא אומר, מה קרה? למה הכל ריק? הוא לא שמעת, יש צום. הוא אומר, חודש ניסן צום, אני לא מכיר דבר כזה. הוא נכנס לבית כנסת, הוא אומר לי שאתה הולך להתארגן את הרעיון. הוא רואה את כולם בוכים, הוא בא לרב, הרב, לא ידעתי על מה הצום. הוא אומר, לא שמעת, גנבו את המנורה, מאשימים אותנו. אתה מבין איזה אסון? הוא אומר לו, הרב, תירגע, תעצרו את התפילה, אתם משוחררים, אתם יכולים ללכת לאכול. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, הרב, זה אני גנבתי. הוא אומר, בוא, אתה רציני? אני אומר לו, הרב, אני יודע, אתה רוצה למסור את נפשך למען עם ישראל. הוא אומר לו, הרב, אני גנבתי, זה מתחת המיטה, בוא תראה. הוא אומר, תגיד, לך מה לעשות בחיים? הוא אומר, תקשיב, הלכתי בדרך להתאבד, אמרתי, במקום זה, נגנוב, יאללה, שהם יהרגו אותי. הוא אומר לו, תגיד לי, מה? אז זה מה יש. אבל אמרתי מטענים, אני הולך להזכיר את עצמי. אני לא אפיל את כל הקהילה. הוא הולך לכומר, הוא אומר לו, אני מסגיר את עצמי, זה אני גנבתי. הוא אומר לו, כומר, מה חשבת, שאלוהים לא יתפוס אותך? הנה, תפס אותך. הוא אומר, עוד יומיים משפט. מצווים את כל היהודים לבוא, את כל הגויים, במה גדולה, אש. אחרי המשפט זורקים אותו לאש. מה הוא גנב מהאלוהים שלהם? הכומר אומר לו, מה חשבת, שאלוהים לא ידע, וכו' וכו' וכו'. מה יש לך להגיד להגנתך? הוא אומר, תקשיב, כבוד הכומר, אני אספר לך דברים כהווייתם. אתה תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אומר לו, מה? אומר, כבוד הכומר, בוא אני אגיד לך. אני שנים חי בעליות, בדחקות, בלי כסף. אתה לא מבין מה זה, עוד מעט יש חג של היהודים, הילדים שלי בוכים, רוצים בגדים, אין לי מה להביא להם. החלטתי שאני הולך לקפוץ לנהר, להתאבד. בדרך עברתי דרך הכנסייה. כשעברתי דרך הכנסייה, נכנסתי, ראיתי אחד האלוהים. אמרתי, בוא נדבר עם האלוהים שלכם, נראה מה יש לו להגיד. עמדתי מול הפסל שלכם, סיפרתי שאני הולך להתאבד, בכיתי לו, מה זה כאב לי? אתה לא מבין איזה אלוהים יש לכם. יש לו לב מזהב טהור. באמת יש לו זהב. הוא אומר, אתה לא מבין מה קרה, אני בוכה כנגדו, הוא התחיל לבכות כנגדי. האלוהים שלכם התחיל לבכות לי. אני בוכה, פתאום קרה דבר מדהים. הוא השיט את הידיים שלו קדימה, חיבק אותי לליבו, ואמר לי, אל תתאבד. אמרתי, אבל אני צריך כסף. זה אומר, תקשיב, שמו לי כאן נורא שזה הגדולה, אני אקח אותך. הוא אומר, כומר יקר, האלוהים נתן לי, אתה רוצה אני אחזיר לך מה שאתה רוצה. מה יעשה הכומר? מה הוא יגיד לו? אז זה נאמר בפסוק, עיניים להם ולא יראו, ידיים ולא... כמוהם יהיו עושים כל אשר בוטח בהם. הוא אמר לו, אם האלוהים נתן לך, אתה משוחרר כך לבריאות. אבל הוא לא יכול להגיד לך, אבל ציבור יקר, עזבו, אנחנו לא פעם לא מאמינים באלוקים אחרים, לא מאמינים באלוהים אחרים, לא מאמינים בדברים אחרים. אנחנו, הלב שלנו טהור לגמרי. ראיתי באחד הספרים, למה לא אומרים כל הזמן הלל שלם? הלל שלם לא אומרים כל הזמן. כי בפרק של העלם השלם, יש כמוהם יהיו עושיהם. הוא אומר, ואולי גם אנחנו מאמינים בדברים אחרים חוץ מהאלוקים, מה אנחנו רוצים לקלל את עצמנו? אבל יש הבדל. בימים הקדושים האלה אנחנו מתקדשים, אז אפשר להגיד הלל. אבל בימים רגילים איך תגיד ההלל השלם? וזו השאלה של פסח, באנו ואמרנו, הקדוש ברוך הוא אנחנו ואתה אחד. ומה שם? מה קרה? למה הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים? היה צריך להגיד, אנוכי השם אלוקיך שבראתי את העולם. זו שאלה כבר של הראשונים, האבן עזרא, הכוזרי, אבל הם עונים תשובה שהיא לא קשורה להרצאה, בסוגריים זה בפרקטיקה של החיים. בפרקטיקה של החיים, שאתה מדבר עם נער, שאתה מדבר עם ילד, שאתה מדבר עם בן אדם, מה עדיף לדבר? דברים שהוא מבין או דברים שהוא לא מבין? תביא לו משל, עגלה וסוס, לכמה נערים זה מדבר עליהם? גם לנו זה לא מסתדר, נכון? תחליף את העגלה וסוס עם נהג מונית, שיותר מסתדר בראש או לא יותר מסתדר בראש? כי זה משהו שאנחנו מכירים אותו, נכון? אומרים הראשונים, זה לא קשור להרצאה, זה בסוגריים אני אומר. הקדוש ברוך הוא יחיד להגיד להם, אנוכי השם שבראתי את העולם, אבל זה היה לפני 2000 שנה, פחות מדבר עליהם. אבל הוא אומר להם, הוצאתיכם ממצרים לפני חודש ומשהו, שזה טרי להם, הרבה יותר חזק או לא הרבה יותר חזק?
ברור שבריאת העולם יותר גדולה, אבל מה הם יבינו יותר? לכן הוא אמר יציאת מצרים. אבל בואו תקשיבו, עוד מהלך על דרך החסידות. מה זה אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים? ביציאת מצרים קרה דבר מדהים. שהקדוש ברוך הוא בורא את העולם, זה קטן עליו. כי הקדוש ברוך הוא גדול, הוא מלך מלכי המלכים, הוא ענק. מה זה בשבילו לברוא את העולם? כל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה זה קטן עליו, כי הוא מלך מלכי המלכים. מה קרה ביציאת מצרים? קרה משהו חדש, הרבה יותר עוצמתי. שהבן אדם יצא ממצרים. שהאדם מתחבר לבורא עולם. שהקדוש ברוך הוא גדול, זה אנחנו יודעים. שבן אדם יכול להגיע לדרגה של קדושה, זה יציאת מצרים. ואני אסביר למה אני מתכוון. הרי תחשבו על זה, למה צריך 10 המכות? מכה אחת חזקה לפרעה, פרעה היה מתעייף או לא מתעייף? למה צריך 10? הרי מי שזוכר בפסוקים, במכת צפרדע מה הוא אומר למשה רבנו? 10 ממני רק את המוות הזה, נכון? אם היום משאירים לו את הצפרדע עוד שבועיים, פרעה היה מתאבד לבד. למה צריך 10 מכות? הוא אמר, אני לא יכול לסבול את זה, מוות. למה צריך 10 מכות? אז מישהו אמר לי, ששאלו את פרעה אחר כך 10 מכות, הוא אמר היה 10. אבל זה לא סיבה, למה היה צריך 10 מכות? ראיתי בספרים, 10 המכות לא הייתה למצרים. אתם יודעים למה הייתה 10 מכות? להוציא את עם ישראל ממצרים. לקדוש ברוך הוא להוציא את עם ישראל ממצרים זה קטן עליו. אבל הייתה בעיה אחרת, להוציא את מצרים מעם ישראל. עם ישראל התחילו להאמין בעץ ואבן, התחילו להאמין במצרים, התחילו להאמין בחומר. ועל זה נאמר במדרש, מעולם לא ברח עבד ממצרים. למה מעולם לא ברח עבד ממצרים? כי אנשים שבאו למצרים נהיו עבדים, אנשים שבאו למצרים נהיו משועבדים, אנשים שבאו למצרים נהיו מאמינים בחומר. ושאדם מאמין בחומר הוא מוגבל או לא מוגבל? אבל שאדם מאמין לבורא עולם, יש הגבלה או אין הגבלה? וזה עם ישראל יצאו ממצרים, הנפש שלהם יצא מהמצר, הם התחילו להאמין רק בבורא עולם, הם נהיו הרבה יותר חזקים או לא הרבה יותר חזקים? ותבינו, וזה הם עשו למען בורא עולם, לא בורא עולם עשה, אלא הם עשו. על זה נאמר לכתך אחרי במדבר, בארץ לא זרועה. קחו מדרש, שמעתי את זה מהרב לוינשטיין, מדהים. כולנו מכירים, יודעים, כמה זמן לקחו המכות, כמה אתם זוכרים מהמדרשים, כמה זמן לקח המכות? שנה, כתוב בכל המדרשים, זה לקח שנה. למה לקח שנה? כל מכה היה 3 שבועות של התראה, שבוע רביעי, מכה. בא משה רבנו אומר להם דם, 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 3 שבועות, שבוע רביעי, מכה. הרב יוסף ישערי חמין תמיד היה אומר, זה כמו רישום לערכים. 3 שבועות רישום, שבוע רביעי סמינר. ככה אומרים להם, דם, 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 צפרדע, צפרדע, ככה נותנים כל פעם, עושים להם ככה כל פעם. עשו להם ככה מכות. אבל אם נעשה חשבון, למה שנה? כמה מכות היו? 10 מכות, אז כמה 10 מכות, אז כמה חודשים? 10 חודשים, אז למה שנה? ועוד חודש אחד הלך לאיבוד, אתם יודעים למה? כי כל מכה הייתה התראה 3 שבועות ומכה שבוע. מכת חושך הייתה אחרת. התראה 3 שבועות ומכה 6 ימים. לפי המדרשים, ביום השביעי של מכת חושך היה כבר מכת בכורות. בלי התראה של 3 שבועות. אז כמה חודשים נעלמו מהרשימה? 3 חודשים. אז איך שנה שלמה? תקשיבו טוב, כתוב במדרש את הדבר הבא. בא משה רבנו אומר לעם ישראל, אני הגואל שלכם. זה כמו שהיה מישהו עכשיו נכנס, אני המשיח. מה היינו עושים לו באמת? היום מאשפזים אותו, ככה נכון? אבל שבוע המשיח האמיתי נדע. כרגע כל אחד שאומר שהוא משיח יש לו בעיה עם זה. אבל שבוע האמיתי כנראה נדע. עם ישראל אומרים לו, מי אמר שאתה המושיע? פקוד פקדתי, הביא סימנים, כולכם זוכרים מהפרשה. מביאים מהפרשה בספר שמות, מביאים שם את כל הדברים. עם ישראל מבינים, הנה המושיע הגיע. שנים בשיעובדים. מתלהבים עכשיו או לא מתלהבים? ואז מה קורה לאחר מכן? במקום שתתחיל הגאולה, פרעה אומר להם, נרפים אתם נרבים, תכבד העבודה על האנשים. רגע, אתה מושיע או אתה מהצד של פרעה? הבטחת לנו גאולה. במקום גאולה מה הגיע להם? 3 חודשים הכי קשים של השאיבה. אתם יודעים מה קרה באותו זמן? 80% מעם ישראל עזבו את הקדוש ברוך הוא. והם נשארו במכת חושך ומתו. אם זה גאולה, אני לא רוצה. 20% אמרו, אני הולך איתך אלוקים באש ובמים, באהבה שלמה. והם, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. זה הקדוש ברוך הוא אומר להם במעמד הר סיני,
עזבו שבראתי את העולם זה קטן, שאלוקים עושה דברים זה קטן, ביציאת מצרים קרה דבר מדהים. אנוכי השם אלוקיך, שהוצאתיך מארץ מצרים. גיליתי אנשים, נשמה ענקית, שמחוברים עם אלוקים, אין להם מצרים, אין להם גבולות, מחוברים רק להשם יתברך. הרבה יותר חזק או לא הרבה יותר חזק? זה הבן אדם עושה, וזה אנוכי השם אלוקיך. רבותיי, בכל דור ודור זה ככה. אתה הולך עם האלוקים רק שטוב לך או גם שקשה לך? אתה הולך עם האלוקים רק שהוא שומע אותך, או גם שאתה חושב שהוא לא שומע אותך? אין דבר כזה. פעם אחד אמר לרב, הרב התפללתי ואלוקים לא ענה לי. הוא אומר, מה פתאום? הוא ענה לך. הוא אומר, לא ענה לי. הוא אומר לו, מה הראיה? הוא אומר, ביקשתי ולא קיבלתי. הוא אמר, הוא ענה לך לא, הוא חייב לענות לך כן. כולם רוצים שיגיד להם כן. הוא הקדוש ברוך הוא, זה שהוא עונה לו. מה, הוא מחליט שזה לא. זה גם תשובה. אבל אם אדם הולך עם האלוקים עד הסוף, הוא מגיע לדרגה אחרת או לא מגיע לדרגה אחרת? וזה הימים הקדושים האלה. ותבינו, אם כבר דיברנו על אני אספר לכם עוד סיפור מהמפונים. בואו תראו מה זה שאדם עושה עם האלוקים. רק הקדוש ברוך הוא יכול, אף אחד אחר לא יכול. את הגדלות שאדם הולך עם בורא עולם. שאדם הולך עם האמונה שלו. הוא הולך גם שלא נעים לו, גם שלא טוב לו, גם שנראה שכאילו להיות עם הקדוש ברוך הוא אתה מפסיד. כי אין דבר כזה. מי שעם הקדוש ברוך הוא לא מפסיד. מי שעם הקדוש ברוך הוא מתחל. באחד הבתי מלון של המפונים, היה שם גם קבוצה משדרות. והייתה שם גברת, היא לא דתייה, היא לא חרדית, מסורתית, מהאנשים הטובים, מי שמכיר ככה, אבל לא, זה עם מכנסיים, אבל אישה, עם הרבה אמונה. היא בת 70, היא סיפרה לי שהיא חיה לבד, היא לא סיפרה לי למה היא גרושה, אלמנה, היא לא סיפרה לי מה, היא חיה לבד. יש לה ילדים, יש לה משפחה, חג ראשון היו אצלה האורחים, חול המועד היו אצלה האורחים, חג שני היא עשתה לבד. היא הייתה לבית שלה לבד, היא גרה בשדרות בדירת קרקע. מי שיודע, בציבור כאן בטח יודע, בשדרות אין דירה בלי ממ"ד. המדינה בנתה לכולם יש ממ"דים. יש לה בדירה, היא גרה בדירת קרקע, יש לה ממ"ד, היא קבוע, לא משנה מלחמה או לא מלחמה, יש שינה בממ"ד. אם היא אזעקות או משהו, זה החדר שינה שלה. היא רגילה ככה, לישון קבוע בממ"ד. היא ישנה בליל שמחת תורה לבד בבית בממ"ד, הבית שלה קטן, אבל היא ישנה בממ"ד שלה. בבוקר של שמחת תורה, כמו כל הדרום, כמו הרבה מקומות בארץ, היא שומעת בלי סוף אזעקות. היא מבינה שמתחילה מלחמה, היא לא יודעת מה, אבל היא רגילה באזעקות. שדרות הם כבר רגילים, בין אזעקה לאזעקה הולכת לשירותים, כוס קפה, בוקר רגיל של אזעקות. שיש אזעקות היא ידעה, שיש מחבלים היא לא ידעה. ב8 בבוקר, החדר שלה חנוק, ישנה שם כל הלילה. אז היא רוצה לאוורר אותו. הדבר הכי פשוט שעושים בשביל לאוורר את החדר, מה עושים? פותחים את החלון. היא פותחת את החלון של הברזל של הממ"ד, היא גרה בקומת קרקע, היא רואה מול המחבל עם סרט ירוק בחצר, כולו מלא נשק. היא אומרת לי, תבין, אתה רואה את הדבר הזה? היא אומרת, לא ברחתי כי לא היה לי לאן, לא התמוטטתי כי לא היה לי כוח להתמוטט, לא צעקתי, לא בכיתי. היא אמרה, התאבנתי במקום. מהפחד, היא השתתקה במקום. הגוף שלה לא מגיע, היא רואה מול המחבל מלא נשק. באותם רגעים שהגוף לא עובד, מה שעובד אצל בן אדם בחרדה הגדולה הזאת היא רק היצר ההישרדותי. שולח לה למוח, הכי הישרדותי עכשיו זה לסגור את החלון. היא מחזירה את היד לחלון לסגור אותו. זה הישרדות היחידה לצאת כאן בחיים. יימח שמו המחבל שם לה יד על החלון. הוא אומר לה בעברית רהוטה, לא תצליחי, אני יותר חזק ממך. היא פשוט מאוד מורידה את היד. היא הבינה שזה הסוף של החיים שלה, והיא אומרת לי, רציתי שזה יקרה כמה שיותר מהר. היא אומרת, היא רצתה לצעוק שמע ישראל, אבל מההלם לא יצא לה כלום מהפה. היא פשוט מאוד בהלם. יימח שמו, הוא ראה אותה, את הפחד שלה, הוא לא הרג אותה במקום. הוא אומר לה, לא, אני לא אראה בך. אני אהרוג אותך בצורה הרבה יותר כואבת. והוא מתחיל להתעלל בה ולצחוק עליה. ואז כמה דקות ככה עומד מול החלון שלה, והוא שמח לראות אותה מתמוטטת בפחד שלה. ואז הוא מוציא לה מהתיק רימון. הוא אומר לה, זה לא רימון תקני, זה אני יצרתי. שמתי בו ברגים, שמתי בו רעלים. הוא מסביר לה כל מה שהוא שם. הוא אומר לה, אני פותח אותו, עוד כמה דקות אני זורק אותו לחדר, הוא מסביר לה מה יקרה לה, והוא אומר לה, לא תאמיתי מזה, נמשיך את העבודה. תוך כדי שהוא, והיא כולה בפחד, בזמן שהוא מדבר, היא אומרת, נכנס קצת אוויר לריאות, היא צעקה שמע ישראל, לפחות למות בצורה ככה יותר קדושה. הוא פותח את הרימון, נשאר לו רק לזרוק שנייה לפני שהוא זורק את הרימון. אחד השכנים הוא עם הפנים אליה, עם הגב לרחוב, כי הוא צוחק עליה.
שנייה לפני שהוא זורק את הרימון, מגיע אחד השכנים עם רובה, יורה בו מאחורה. שנייה לפני הוא מתמוטט, היא סוגרת את החלון. מה זה? בשנייה, אלפית שנייה האחרונה של החיים שלה. היא מספרת שהיא סגרה את החלון, היא שומעת מאחורה יריות, פיצוצים, הכל, היא לא מבינה מה קורה. היא מההלם נשכבה על המיטה בבית 25 או 30 שעות בערך. היא אומרת לא אוכל, לא שתייה, לא שירותים, לא טלפון. הילדים שעמדו לצאת מדעתם. הם שמעו שקרה משהו משדרות, הטלפון של אמא שלהם לא דלוק, לא הלכה אליהם אפילו מרוב ההלם. עד שהם הצליחו להיכנס לשדרות, לא היה פשוט להיכנס לאזור שלה, נכנסו, ועצו אותה אחרי 25-30 שעות, היא שוכבת ככה על המיטה שלה. נתנו לה לשתות, החזירו, שהיא ככה פותחת זה, היא אומרת להם רק שאלה אחת. מי הציל אותי? יש כאן בן אדם, באלפית שנייה האחרונה של החיים שלה, הגיעה להציל אותה. מי זה השליח הזה להציל אותי? אמרו לה, אמא, השאלה הרבה יותר כואבת. אמרה להם, למה? אמרו לה, כי הוא ירה עליו, והמחבל יימח שמו, היה לו נשק אוטומטי, כבר שהוא התבוסס בדמו, ירה חזרה והרג את מי שהציל אותך. אז אומרים לה, תביני, זה מישהו שהציל אותך ומסר את נפשו. היא אומרת, אני הרבה יותר רוצה לדעת, להכיר טובה. אמרו לה את השם שלו. היא פשוט מאוד עומדת וצועקת בלובי של המלון, השם אחד ושמו אחד. מה זה? היא אומרת, זה בן אדם שהיא עשתה איתו חסד ענק לפני 18 שנה, הוא בא להחזיר לה את החיים שלו. אמרתי לה, מה הסיפור? היא מספרת את הדבר הבא. הציבור כאן אולי יודע, היא גרה לפני 20 שנה בשכונות של פעם. אתם זוכרים מה זה השכונות של פעם? יש כאן כאלה שגרו שם? איך זה היה בשכונות? מכיר איך זה היה? כולם מכירים את כולם. מכירים איך זה נראה? אני גם גדלתי בבאר שבע, זה אותו דבר. כולם מכירים את כולם. בכל הארץ, לא מעברה, כבר שכונות, אבל כולם מכירים את כולם. ההורים שלי גרים בקומה רביעית. הייתי חוזר כיתה א', יום שישי, כל הדלתות פתוחות, הכנתי קוסקוס, יש לי אמא, לא הכנתי, בואו, מכירים את זה? באותו חג, כולם ככה מזמינים, ככה היה, כולם מכירים את כולם. היא אומרת 18 שנים אחורה, הייתה גם במקום אחר, באיזה שכונה בשדרות. היא מגיעה הבית, היא רואה נער בגיל 12.5, עוד מעט 13, יושב על המדרגות, עצוב עם עצב ענק בעיניים. פעם לא היה מוצא כזה להתעלם מבן אדם, כולם הרגישו אחד את השני, היא מרגישה ככה כמה הוא כואב, היא ניגשה אליו, מה קרה מותק, למה אתה נראה ככה? היא רק שאלה אותו מה קרה מותק, פרץ ובכי קורע לב. ההיא כמודד הטובה של פעם, חיבקה אותו, הוא הרגיש כך שהוא בידיים שלה, התפרק לה בבכי בידיים. הוא אומרת לו, מה קרה מותק? ספר לי. הוא אומר לה, אני בגיל שעוד מעט יש לי בר מצווה. וההורים שלי לא עושים לי בר מצווה. אומרת לו, למה? אני מכירה את ההורים שלך. הם גם אנשים טובים וגם לא חסר להם כסף. לא מתאים להם, זה יש אנשים שיש להם בעיות, לא. הוא אומר, נכון, אבל הוא אומר לה, האישה הזאת, אף אחד לא יודע, אני אספר רק לך. ההורים שלי עכשיו בצער, במלחמה, לא עלינו בהליכי גירושים, רבים וזה, הם בצער הגדול שלהם, אין להם סבלנות לכלום, הם שכחו בכלל שיש לי בר מצווה. הוא אומר, ובגלל כל המצב, אני לא נעים לי אפילו להגיד להם. הוא אומר לה, אבל בגלל כל המצב המשפחתי, אני גם לא רוצה בר מצווה. אבל יש לי בעיה אחרת. אני בכיתה בגיל שכולם עושים בר מצווה. והילדים מדברים על זה כל היום. מה קנו לך, מה עושים לך, איפה אתה עושה. הוא אומר לה, בגלל זה אני מתבייש, אני לא יודע מה להגיד לילדים, חודשיים אני בכל ההפסקות יושב לבד. שלא ישאלו אותי מה קרה. ערב כיתתי אני לא הולך, כי ישאלו אותי מה אני אגיד. הוא אומר לה, אבל אני ילד, אני צריך חברים, ולא נעים לי, מה אני אגיד לחברים? היא אומרת, באותו רגע היא רחמה לה ולא חשבה על כלום. אמרה לו, עזוב את ההורים שלך, תבין אותם הם בצרה, עליי, מאלף עד תף. מה אתה רוצה, בר מצווה או שבת חתן? אחד מהם עליי. הוא חשב רגע, אמר לה, בר מצווה אני לא רוצה. הורים עצובים, תמונות כך, לא מתאים. שבת חתן מתאים לי. הוא אומרת לו, עליי שבת חתן, אני קונה בגדים, מקום. הוא אומרת לו, אני אעשה שולחן ענק עם מלא תפאורה של ילדים, חמצות צימוגות וזה, וכל מה שאני אעשה, אני אספר לך, תספר לילדים. שתיכנס לחברה, שתיגע בעניין. הוא הודע לה מכל הלב, היא אומרת לו, אבל לא מדברת סתם, אני מדברת באמת. ואם היא מדברת באמת, צריך להתכונן או לא צריך להתכונן? תן לי מתי השבת שלך, שאני יודע מתי להתכונן. תקשיבו טוב, היא אומרת לו, מתי השבת חתן שלך? הוא אומר לה, נולדתי ביום שמחת תורה. זה אומר שהוא נפטר ביום שהוא נולד. חי שנים אחורה, 18 שנים אחורה. עשה לו שבת מדהימה, ענקית, היא אומרת, אתה לא מבין מה היה שם.
שנים הוא היה רואה אותה, מסתובב, הוא אומר לה, הצלת את הילדות שלי, הצלת את הכבוד שלי, הצלת את החיים הרגשיים שלי. 18 שנים אחר כך הוא בא להציל את החיים שלך. ציבור יקר, יש מישהו שיכול לגלגל את הגלגל הענק הזה אם לא הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים? זה חג פסח, זה חג שבועות, יוצאים ממצרים, הולכים לתורה, אנחנו והקדוש ברוך הוא אחד. אפילו משה רבנו לא איתנו. וזה עם ישראל, אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים. שהיהודי מתחבר לרוח, כי תבינו שיהודים מצרים לימדו את עם ישראל להיות עבדים, להיות מחוברים לחומר. כשאתה מחובר לחומר אתה מוגבל, כשאתה מחובר לחומר אתה מחובר להם, כשאתה מחובר לחומר אין לך כלום. אבל לעומת זאת, שאנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך ממצרים, שעם ישראל הלכו עם הקדוש ברוך הוא באש ובמים, יצאו ממצרים, יצאו מהמצר, הגיעו למקום הרבה יותר גבוה או לא הגיעו למקום הרבה יותר? וזה הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכלתי לכתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך שבראתי את העולם, אבל זה קטן, זה אלוקים עשה. שהאדם מגלה את האלוקים ומתחבר לאלוקים, יש יותר מהדבר הזה? וזה ציבור יקר, לא צריך לחכות לאסונות או לסיפורים, זה צריך להיות ביום יום, הלוואי והשם יזכה את כולם. להתחבר, להרגיש, לרוח. הרב יש לנו זמן, נכון ככה? הרב שלי הגיע 2 דקות. הרב פה, אז וואו, סליחה מהרב. סיפור אחרון ואני אסיים, בסדר? ככה, אז נסכם ונסיים. סליחה מכבוד הרב. אני אשתדל ליותר מ4 דקות. שימו לב. דיברנו היום בעצם שאתה מתחבר, אין יותר מזה. והרבה אנשים שואלים, איך מתחברים? אנשים היום רוצים לצעוק ברחובות, לישון בלילות. מה, איך מתחברים? כתוב בכל הספרים הקדושים. הכוזרי מביא את זה. שאתה מתחבר לאלוקים על ידי קיום המצוות ודקדוקיהם. ציבור יקר, זה לא סודות, זה לא כלום. שאתה קובע עיתים לתורה כמו היהודים הקדושים שיושבים כאן. שאתה מתפלל, שאתה מקיים מצוות, התחברת לבורא עולם. בלי טרללם, בלי רעש. אומר החפץ חיים, אפילו מצווה שלא לשמה, מחברת או לא מחברת? מחברת. כל חיבור שבן מתחבר לבורא עולם, זה החיבור האמיתי. ואני מסיים בסיפור שאני לא כלי ראשון, אני לא מכיר את הסיפור הזה באופן אישי, שמעתי אותו מאחד מידידי הדרשנים. שתבינו מה זה מצווה, גם שאתה לא מתכוון. הוא מספר שהיה אחד מבני ברק, חסיד, שהיה לו קשר עסקי עם מישהו מהעוטף. הם שורים, עסקי, הכל. עכשיו הוא חסיד, הוא מאוד חזק, הוא מהעוטף מאוד אנטי, אבל עובדים ביחד. חול המועד כמובן החסיד לא עובד, ההוא מהעוטף מתקשר אליו, שיש שאלות, הנה, בסוף מאוד תבוא אחרי שחרית, בשנה רבה. הוא אומר, מה זה שחרית? הוא אומר, מתפללים בבוקר. מתי בבוקר? בוקר. מתי תפילת שחרית של החסידים בבוקר? כמעט כמוכם בנץ, לא? אבל בקיצור, הוא בא בבוקר, אתם יודעים, חול המועד או שנה רבה, שהוא רגיל לראות את החבר שלו החסיד, ההוא מהעוטף, עם מכנסיים שחור, חולצה לבנה, בקליל. הוא ראה אותו בחול המועד. בוא הנה לבוש מלא, עם שטריימל על הראש, קפוטה, טלית, לולב ביד. הוא לא רגיל לכל זה. הוא אומר לו, כבודו, מה קרה לך? הוא אומר, תקשיב, מה זה זה? מה זה הגלגל הזה על הראש שלך? ומה זה המטאטא הזה ביד שלך? הוא אומר, זה לא מטאטא, זה לולב. הוא אומר לו, מה זה לולב? הוא אומר, תקשיב, מנענעים זה מצווה. הוא אומר לו, תקשיב, אני לא מאמין בדברים האלה, תמשיך. הוא אומר לו, לא, אתה תנענע, זה יום אחרון, מתווכחים, תנענע, לא תנענע, תנענע, לא תנענע. הוא אומר, תקשיב, האמת, אני לא רוצה לנענע. אבל אנחנו חברים, כבר נהנית לי את הראש, אני נענע בשבילך. הוא אומר, הוא מסכים לנענע, נלביש עליו כמה יותר מצוות, כי מצווה גורמת מצווה. אמר, תקשיב, אנחנו נעשה ככה, זה הולך ככה, אתה קודם כל מברך על הטלית, קורא קריאת שמע ומנענע, שיעשה את כל המצוות. כל הסיפור 5 דקות, הוא אומר לו כאן 5 דקות. הוא אומר לו, יאללה, אני אעשה בשבילך. הוא עושה, חברים, מסריט אותו, קריאת שמע, טלית, לולב, נגמר. או שנה רבה, מוצא שמחת תורה, הוא שומע מה קרה בעוטף. מתקשר לחבר שלו, לא זמין, לא זמין, לא זמין. מתקשר להורים, אמרו לו, אל תשאל, מחבלים היו בקיבוץ שלנו, הוא נהדר. אולי נחטף, אולי נרצח, אולי מתחבא באיזה מקום, בימים הראשונים הכל היה מבולגן. אמר להם, תקשיבו, אני חבר עם יהיו הודעות, אחרי 4 ימים מתקשר אליהם שוב, מה חדש? אמרו לו, לא עלינו, קיבלנו הודעה, מצאו את הגופה שלו, נפטר. מצאו את הגופה שלו, נפטר. הוא אמר, תקשיבו, הייתי חבר טוב שלו. שתהיה הלוויה, תזמינו אותי להלוויה. אל תכעסו עליהם, אין לי זמן להאריך עכשיו, אבל אני מכיר הרבה בעלי תשובה קיבוצניקים, יש להם חוסר ידע משגע. זה לא שהאמנתי, הם לא יודעים. איזה מישהי אמרה לי, בעלת תשובה, שעד גיל 50, מבוגרת, היא הייתה בטוחה שצום יום כיפור, זה זכר למלחמת יום הכיפורים. הם לא יודעים, לא יודעים. מי שיודע, חלק מהעוטף, השם ירחם, לא מרוע וחוסר ידיעה, הם שורפים את הגופות. אמרו לו, אנחנו לא עושים הלוויה, שורפים את הגופה.
לא אתנו, ראיתי בבתי מלון שמפונים, אנשים מסתובבים עם צנצנית, עם אפר שלה מסתובב. אמר להם, השתגעתם, יהודי לשרוף את הגופה שלו, עוד נהרג על ידי גוי, מה קרה לכם? אמרו לו, די, אנחנו לא דתיים, שחרר, זה הדתה, זה תביעה דתית. עשה להם איזה 4 טלפונים, אמרו לו, נמאסת, אתה עוד לא מתקשר, מזמינים משטרה. הוא מתחנן אליהם, אל תשרפו, לא שומעים לו. התקשר עוד פעם, אנחנו מזמינים משטרה, אומר פעם אחרונה. לא בשבילכם, בשביל הנפטר. אמרו לו, תקשיב, כמה שאנחנו אנטי, הוא יותר אנטי מאיתם. והוא ידע שזה נכון. הוא אומר להם, אם הייתי אומר לכם שהוא חזר בתשובה, מה הייתם אומרים? אמרו לו, לא יפה לספר בדיחות על מתים, הוא מת, זה בן אדם שבחיים לא יחזור בתשובה. הוא אומר, אני שולח לכם סרטון, תגידו לי כן או לא. הוא שלח להם את הסרטון שלו, שנה רבה, עם הלולב, עם הטלית, אמרו לו, לא ידענו, אם הוא חזר בתשובה, תעשה לו הלוויה יהודית, הוא זכה להלוויה יהודית. תקשיבו, זה מצווה בלי כוונה. כל הציבור כאן, שתקיימו ותעשו, בעזרת השם, בזכות זה, ברוך הוא ישמור על עם ישראל, יחזיר את החטופים, ישמור על החיילים, להצלחת עם ישראל המדינה, להצלחה. תודה רבה. דקו ברוך, דקו ברוך, תמיד כיף אצלך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בכבוד כבוד הרב אורן, בכבוד.